come to Eretz Yisrael, ata konesh, ata badira, is a tfisa yesh lecha ba'aretz. As shalamadati daf yomi, as shalamadati al Reishit, I guess. Vegam munafal yata asimon, she ulay ani yipul gam lisvot Israel, and we have a big split that we have Nati, Nati, who's one of our alum, who's been here in this part of Elon Moreh for 9 years. He came by himself. Now he has nine other families down here, and he has a big Knesset and he has a mikvah. And so what we're going to do today is for Nati this is not unusual. When there's a mitzvah, it's called Reishit, I guess, getting the first shearing, and once a year, and Nati will give me as a Kohen, so this is a mitzvah that you give to the Kohen, he will give it to me, and then in return, I'm going to then turn around and I'm going to give him the wool back in return that I get the merit, the skut of the kibush arts, of the use of the land of some of the sheep. Right? And we actually have an agreement here that we're אולי מכון המקדש רוצה? היום הצמר הזה הוא גם לא רק לבן, יש לבן, יש חום. לפני 15 שנה, בדיר של סקאלי, היה מישהו מפעל לסליחות בפתח תקווה שהיה לוקח תמורת ההובלה, היה משתמש בזה, עושה מזה סליחות, אבל היום הוא כבר נסגר. יש שינויים, כן, לקראת משיח, יש הרבה שינויים. בסדר, בכל אופן, המצווה היא מצווה, לכן לדעתי לא מברכים עליה, כי באמת יש ספקות. נקנה לרב גם, אבל אני יכול להקנות לרב חמש כבשים שהרב יביא לכהן, שהרב... יש לך כמו ברית מילה, להנחה לכיסא, הרמה מהכיסא, יובלה. אבל עם סוכר או בלי סוכר? Eliyahu David, then you would be Yitzhak HaKohen. Eliyahu David. Then you would be Yitzhak. Ben.
זהות. 327. 327. 372. 372. 496. 496. זה בלבל טעוי, 327, 372. אתה יודע שמישהו פעם ביקש, הגיש בקשה למי, הוא היה אחראי על קניית ספרים. מביאים לכהן, הכהנים שלנו פה נהנים מהזרוע לחיי וקיבה. קיבה זורקים, אבל זרוע ולחיי. איזה כהן פה, יש איזה פרוטקציה. יש פה אייש עם כהן. סקאלי הוא גם כהן. כן, סקאלי והרב משה. יש לנו... הרב משה מחכה לתורה. הרב משה. חיים עד לתאריך מה, לא יודע. שחיטה זה בזרוע בין חיים וקבע. נכון, אבל שחטנו, לדוגמה, שחטנו שבוע שעבר, והבאנו היום לכהן פה. טוב, אז עד אנחנו עד עד כ"ט באייר. חיים עד כ"ט באייר, תשפ"ב. השליחות היא אבל השחיטות העתידיות. רגע שני, זרוע בין חיים וקבע, זה בעצם עכשיו, כל קנייה שיעשה יחשו כזוכה עבורי. כמו כן, אני מסכים ש... נתי שבעל... שבעל... בעל הבהמות, לבכות, מתנות וכהונה ששכרו לכל דמי לה, כמו שיקבל, תעמוד בזכותי כפיקדון, אחר שכוזל מן המצוות ועוד את שכרתי חתו ואוצרותיו. למה? אני נותן לו נאמנות על הזמן הספיק, אני לא אקבל את חתו, זה ברכה לא אחר. אני, אליהו דוד הכהן, מקדמה של פרוטה עבור מתנות הכהונה של כל דבר. אז אם זה נכון, אז יש מקדמה 20 אגורות על כל זה, זה בסדר, זה פרוטה. שווה פרוטה. אין... אחד אחד, לא. שקל, שקל אחד. חפש במגירה בחידוש שלנו. טוב. טוב, אז הכהן עולה לך כסף, מה תשתה אני מבזבז לך, מה זה לא סתם. טוב. היום כתובת כאן חוות השקדים, היום תכף נראה סך של היום י"ט ו' תשפ"ב, כתובת חוות השקדים, אלון מורה.
מי מוכן להיות עד? נמנה, אלכס, אתה תהיה עד, כן? כן. הסכם זה נעשה בפני. אלכס או אלכסנדר? יהושע משה. יהושע משה, אה? יהושע משה. עכשיו אפשר לשתות לחיים, לחיים במימון שלום. יש את זה, יש את זה.